נטשו את ליבו, כמו את ליבם של רבים וטובים, והוא הצליח לעשות שיום אחד בו לכתוב לה שיר, לכן שהיא פנתה לכתוב לה משהו, הוא נענה בשמחה, וכתב לה יחד עם יצחק זיגו גרציאני את אחד הרהיטים הגדולים שלה. גם לאריס סאן, בן הזוג של זיקרי, הוא כתב שיר בסרט פורטונה. השיר הזה הוא קרא "אל תהיי כועסת", וכנראה עמוס ידע למה הוא כותב דווקא לאריס סאן. את השיר הזה היו לו הרבה רומנים, אתמול אגב מלאו לו 70 שנה, אם הוא היה איתנו עדיין. עליזה זיקרי לצערנו נפטרה לפני שנה, הייתה אמורה להשתתף כאן בערב שרפנו לנחום מימן, והיינו בטוחים שהיא תגיע, לא ידענו אז שהיא חולה, נפטרה כמה שבועות מאוחר יותר. אבל הבת של עליזה זיקרי ואריס סאן נמצאת איתנו כאן, שמה סני סאן, והיא תשאיר לנו את הלהיט הגדול של אמא שלה, מי העורך? סני סאן, בבקשה. ותראו את המדיון. Mira, volver, un poco